שלום לכולם, היום נכין את המתכונת שאנחנו פוגשים כמעט בכל ארוחה, סלט ישראלי. מי שחדש כאן, אני גפן, הבעלים של לינקטוק, ואנחנו כאן כדי להתחבר לשפה האנגלית, בסדרה נוכחית דרך בישול. לכל האנשים שאוהבים מסדר, הנה הסבר על המבנה של הסרטון. הסדרה מבשלים אנגלית מתחלקת לשלושה חלקים, כאשר כל פעם נעלה ברמה. חלק הראשון הוא ההסבר המצרכים וההוראות ההכנה, חלק השני נעבור על אוצר מילים וכמובן התרגום, והחלק השישי, שהוא החלק היותר מאתגר, לבשל ולדבר רק באנגלית. אז בואו נתחיל. Ingredients, מרכיבים. אז יש לנו diced tomatoes, diced זה בעצם חתוך לקוביות, tomatoes זה עגבניות, יש לנו את ה-S לרבים, אז עגבניות חתוכות לקוביות, diced cucumbers, cucumber מלפפון, cucumbers מלפפונים חתוכים לקוביות, diced onion, לחתוך לקוביות בצל, chopped parsley, פטרוזיליה קצוצה, chopped, זה בעצם קצוץ, שימו לנו את ה-D, היא לא נשמעת כמו D, היא נשמעת כמו T, chopped, אוקיי? chopped parsley, lemon juice, מיץ לימון, salt and pepper, שזה בעצם מלח ופפר כמו שנשמע פלפל, olive oil, שמן זית. Instructions, הוראות, diced the tomatoes, לחתוך לקוביות את העגבניות, cucumbers, המלפפונים, and onion, ואת הבצל, into small pieces לחתיכות קטנות. add chopped parsley, תוסיף את הפטרוזיליה הקצוצה, dress, זה בעצם לטבל, with lemon juice, מיץ לימון, olive oil, שמן זית, salt and pepper, מלח ופלפל, mixed, מה שנקרא תערבב ו-enjoy, have fun, תהנה. אז יש לנו את החלק השני, זה בעצם המתכון, האוצר מילים. בואו נתחיל. שימו לב, כל פעם כשאני אומר מילה באנגלית, אני אחכה איזה 2 שניות ואז אתם תגמרו אותה. אז בואו נתחיל. diced tomatoes. עגבניות חתוכות לקוביות, diced cucumbers, זה בעצם מלפפונים חתוכים לקוביות, diced onion, בצל חתוך לקוביות, chopped parsley, זה בעצם פטרוזיליה קצוצה, lemon juice, מיץ לימון, salt and pepper, מלח ופלפל, pepper כמו שנשמע, ingredients, אנחנו כבר אמורים לזכור את זה, מרכיבים. שימו לב, כל פעם כשאני מדבר, יש מנגינה. נסו לשמוע את המנגינה ואז תשמעו יותר דוברים. cut into pieces, cut into pieces, לחתוך לחלקים קטנים כזה, pieces, mix, לערבב, dress, לטבל, add, להוסיף, cook, לבשל, easy, קל, instructions, אנחנו כבר לזכור את זה, הוראות, knife, שימו, סכין, ושימו לב, כשיש לנו את האות K, כמעט לרוב, לא נשמיע אותה, מה שנקרא אות שקטה. ביג בול, צלחת גדולה, קערה יותר נכון, colors, צבעים, S רבים, enough, אומרים את זה הרבה בסעים, enough, אז זה בעצם מספיק, fresh and healthy, טרי ובריא, meal, ארוחה. רואים פה, בעצם כבר התחלתי להכין את הדברים, ואז אמרתי לעצמי שאני רוצה לעשות את זה קצת אחרת. אני פעם יעלה סרטון שעשיתי למשפחה, שבעצם עושים את המתכון הזה. אז נראה לי הרבה יותר חזק ואותנטי, לראות את זה ממש חי אצל משפחה בתוך הבית, אז תהנו לכם. Hello, today we will make Israeli salad. It's easy and yummy. We need tomatoes, cucumbers, red onion, parsley, lemon juice, salt and pepper. Good job! Now let's cook. First, we cut the tomato into small pieces, like this. Good Now job! we cut the Cucumbers. and onion, small pieces, and good. Woo! טק. מה עם עושה? cutting what? cucumbers. Next, we cut the parsley. In Hebrew, we say לקצות פטרוזיליה. Look at the nice colors. We add lemon juice and olive oil, a little
is enough. Last, we put salt and pepper, not too much. Good job. Now We mix everything together. Wow. And it's ready. This is Israeli salad. It's fresh and healthy. You can eat it With? with any meal. Enjoy your salad. Woo!